צעקה שתצעק מאיש, מישהו באיזה מקום ירגיש. בכל שאלה שמחכה לי תשובה, מישהו מנסה לגלות אותה. בכל סיפור, בכל עולם, מישהו מגלה שם את עצמו קיים. בכל שורה שמישהו אומר, מישהו יכול עוד שורה לחבר. ואני יודעת שבים יש גל אחד שהוא שלי, ועץ אחד שהוא שלי, וכוכב אחד שלי, וילדה קטנה שהיא שלי, וחתיכת שמיים. תמיד אפשר לגלות משהו חדש על האנשים הכי קרובים אלינו. בזק מזמינה אתכם לגלות את הבית מחדש. בזק, הכי טוב בבית.